והנה דברים שאמרה הערב השרה איילת שקד. אני חושבת שלפרק כזאת ממשלה, בטח שנשאר עוד שנה וחצי, זה יהיה מעשה שהוא באמת לא אחראי, מצד כל מי שיוביל את הפירוק. ונכון להיום, וכשיצאתי, הגעתי לכאן מישיבת קבינט, היו שם כל ראשי המפלגות, ושוחחתי בטלפון עם ליצמן, נכון להיום, באמת יש רצון שזה לא יקרה. אז אני בטוחה, כולם אנשים מאוד מאוד מוכשרים. אם כולם ירצו שזה לא יקרה ויעבדו כדי שזה לא יקרה, אז ימצאו פתרון. אני שוחחתי עם כל אחד מראשי המפלגות האחרות, חוץ מראש הממשלה, אף אחד מהם לא רוצה ללכת לבחירות, ולכן, כמו שאני אומרת, המשבר הזה פתיר. טוב, הפרשנים שילוו אותנו הלילה, לימור ברון, החוג לפוליטיקה ותקשורת, המכללה האקדמית הדסה, שלום, לילה טוב לך, ומני שוורץ, עורך אתר בחדר חרדים. מני, תמונת מצב ללילה הזה מבחינת החרדים? קודם כל הם מזהים שינוי כיוון אצל נתניהו, וזה מה שמשמעותי, כי עד הצהריים נתניהו מבחינתם, תסתדרו אתם ראשי סיעות הקואליציה, והנה פתאום הוא נכנס לעניין, והוא מנסה למצוא פתרונות, ובלשכת ראש הממשלה הוא מפגיש את ליצמן וכך לא נעים אחר הצהריים בכדי להגיע לנוסחה. כלומר, זו אופרה אחרת. נתניהו לא רוצה בחירות. זו התפיסה שהייתה עד עכשיו בקרב הנציגים החרדים משתנה היום אחר הצהריים, ולכן מדברים על איזשהו מתווה שאומר חזרה לנוסח החוק המקורי של בן צור בעניין מה שקוראים חוק הגיוס. כן. את הנוסח הזה האדמו"רים עשויים כן לאשר, וכעת הכדור אצל ליברמן, אמרנו, אם הוא ירד מהעץ של הדברים שהוא אמר, אזי הממשלה ממשיכה, במידה ולא, אנחנו חוזרים לסיפור. לימור, יכול להיות שנתניהו נבהל במידה מסוימת מהדברים שישמיע השר נפתלי בנט הבוקר? אני לא חושבת שהדברים של נפתלי בנט באמת מפחידים את נתניהו. הקונסטלציה הפוליטית שנוצרה, והציבורית והחקירתית וכל ה... תבשיל הזה, מייצרים תנאים מאוד מאוד נוחים לנתניהו לבחירות. אם אנחנו מסתכלים על כל המרכיבים של הקואליציה, ברור לנו לגמרי למה כל מרכיבי הקואליציה לא מעוניינים בבחירות האלה. הבעיה שכרגע נתניהו מצוי בתוכה זה איך מסתדרים עם כל האנטגוניזם הזה וכל החשש שבנט הביע אותו היום בצורה די חריפה מבחירות שהם מוצאים את עצמם או ימצאו את עצמם בבחירות כאלה, שבעצם הליכוד ינגוס בכל מפלגות הימין. הקונסטלציה שבה הבחירות, האג'נדה של הבחירות, זה בעד נתניהו או נגד נתניהו. כן. וכשבעצם כל מה שיש על האג'נדה זה רק הממד הפרסונלי, נתניהו הוא עדיין, כוחו ירד מאז, נגיד 2015, 2013 ושנים קודמות, כלומר, אבל כלומר, עדיין... כלומר, את אומרת לשאלתי על בנט, מי שכן צריך להיות כאן מודאג, זה בנט עצמו ולא אין נתניהו. אין ספק שבנט צריך להיות מודאג, ויחד איתו כל מרכיבי הקואליציה. הסיעות החרדיות, בעיקר דגל התורה ויהדות התורה, אין להם מה לדאוג, הן שומרות על אחידות כוחן, לא משנה מה קורה. מי שכן צריך להיות מודאג זה חברי הקואליציה, שבסיטואציה שבה יש בחירות, והסוגיה היא, האם אתה בעד נתניהו או נגד נתניהו, התכנסות לקראת בעצם תמיכה בנתניהו שנוגסת בכל המפלגות האחרות. מני, שאלתי קודם את אלירן, ואני רוצה לשאול גם אותך, האם ההצעה שאנחנו עדים לה הערב בתום הפגישה של נתניהו וליצמן, היא לא כזאת שמחזירה אותנו אל נקודת ההתחלה, שהרי השאלה הייתה ונותרה בעצם, מה יעשה ליברמן עכשיו? נכון, נכון, לחלוטין, כן, ואני אומר שוב, התחושה הייתה בכל השבועות האלה, בשבועיים האחרונים לפחות, שנתניהו לא מחפש פתרון, משהו השתנה שם, אחר הצהריים. למה? מדוע? בתחושתי, כפרשנות בלבד, ללא ביסוס על ידע, נתניהו הבין שבסופו של דבר, האווירה הציבורית בישראל כן תפנה אליו את האצבע שהוא זה שפירק את הממשלה. כלומר, הניסיון הזה לומר שהחרדים אשמים לא צולח, הפרשנים, הכתבים כתבו על זה שזה נתניהו רוצה בחירות, ושם הוא לא רוצה להיות. הוא לא רוצה להיות זה שפירק את ממשלת הימין, ולכן בא הזיגזג הזה, אבל זו רק פרשנות. לימור, תראי מה קורה. אנחנו מדברים על הקדמה אפשרית של הבחירות, אבל למעשה כמעט ולא מתייחסים לכוחות הגדולים שקיימים בכנסת באופוזיציה, לא למפלגת העבודה ולא ללפיד. שום סיבה אמיתית להסתכל ולראות את המפה הזאת משתנה באיזשהו דרך. הגושים יישארו כפי שהם. ובסוף,
שאלת הבחירות מוכרעת, כמו כל בחירות אחרות. לא, מה זה יישארו כמו שהם? אנחנו רואים את הסקרים בנוגע למפלגת העבודה, שם לפיד שותה בקשית את... לפיד שותה בקשית, והמעבר של המנדטים הוא בין יש עתיד לבין מפלגת העבודה. אין שם איזה... התנועה בתוך הגוש, את אומרת. התנועה היא בתוך הגוש, ואנחנו לא רואים סיטואציה שבה משהו בגושים משתנה. אנחנו רואים חיזוק בכוחו של הליכוד, ובסוף השאלה על בחירות היא שאלה אחת בלבד. וזו השאלה שמכריעה בחירות. מי המועמד המתאים ביותר לכהן כראש ממשלה? עכשיו, לאורך השנים, בטח מ-2009 ועד היום, בשאלה הזאת נתניהו נמצא עדיין בשיא כוחו. ואם יש שאלה אחת שהיא השאלה המכרעת, ומבינים את זה היטב, כל גורמי הקואליציה שפוחדים מבחירות, כן. וגם באופוזיציה מבינים את זה היטב. ההצהרות הן הצהרות כי הם חייבים להגיד את מה שהם אומרים. אבל בסוף אין אלטרנטיבה לנתניהו בסוגיה, בשאלה הזאת, שהיא שאלה שמכריעה כל בחירות. עדיין נתניהו נמצא בשיא כוחו, כשהאג'נדה לבחירות היא אג'נדה פרסונלית, נתניהו גובר על כל מועמד אחר. מני, אין אלטרנטיבה לנתניהו, אמרה לימור, ואני שואל אותך, התייחסות למשפט הזה מנקודת המבט של החרדים, אין אלטרנטיבה? כן, אין אלטרנטיבה לנתניהו, ואני מתחבר גם למה שהיא אומרת בהמשך להזליגה הזאת בין המחנה הציוני ליאיר לפיד. אומר ליצמן, לאורך כל השנה האחרונה, אומר, שימו לב, זה אותו קהל, זה אותו מאגר קולות, אין שינויים גדולים בבנק הזה, ולכן ליצמן לכל אורך הדרך הזה, למרות האיומים של לוין וכל הבכירים בליכוד, החשש מלפיד, לא נבהל מהנקודה הזאת. איפה השתנתה עמדתו של ליצמן, כשהוא הבין שגם נתניהו נמצא בעמדה אחרת? זה קורה היום, נצטרך עוד לדעת איך זה קרה, למה זה קרה ומדוע, במידה ואכן ליברמן גם יסכים לאותה פשרה שמדוברת כעת. קשה לי להאמין איך הוא עושה את זה, איך הוא יורד מהעץ הגבוה שעליו הוא עלה, ליברמן מבחינתו, וגם נתניהו אגב צריך לרדת מעץ, כי הרי הוא הצהיר שהוא צריך הבטחה עד סוף 2019. נתניהו צריך רק דבר אחד, צריך סיבה טובה יותר, נוחה יותר לבחירות. האינטרס של נתניהו עדיין הוא להקדים את הבחירות כסוג של המשך הקמפיין של כל מה שהוא עושה עד עכשיו, כסוג של להחזות בקרנות המזבח. לימור ברון, מני שוורץ, תודה רבה לשניכם שבאתם אלינו הלילה. תודה רבה.